איזה כיף שכל שנה יש יום הולדת, בואו ונרקוד עכשיו. שלום אלירן, כמו שאתה רואה, אני מדפדף בסידור. אתה יודע שאבא שלך התחיל להתפלל כל שישי שבת, וביום שישי אני עושה קידוש ואני מברך את האחים שלך ותמיד חושב עליך, ועכשיו לקראת היום הולדת אני גם אותך רוצה לברך. אני מקווה שתיקח ותצליח. בקידוש אומרים, רגע אני אחפש, אנחנו אומרים שלום עליכם, אשת חי, ואז כשעושים קידוש, בסוף אני אומר, אני מברך אותך, ישמחה אלוהים כי יפך יפים השם, יברכך השם וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה אותך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברככם ואני מברך אותך שתצליח, ויאללה תחזור כבר, הבאנו 4 חודשים, 3 חודשים, עוד שבועיים אתה פה, ביי. יום הולדת בואו ונרקוד עד שנתעייף אולי, לא חשוב הגיל, בואו ונתחיל. אלירני, מזל טוב ליום הולדתך, אני מאחלת לך הרבה בריאות, הרבה נחת, תמצא את הטיול שלך עד הסוף, אחרי שאתה יושב, ללמוד, ורק ייהנה באיכות בחוץ לארץ. מזל טוב! מתגעגעים אליך, תחזור מהר, תהיה לך מה זה כיף. נשיקה. זו המנגינה נה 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 שמוחקת את העצב, יום שנולד לאהבה. היי אלירן, המון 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 מזל טוב. הכי חשוב, בריאות, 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 אושר, אהבה, אהבה שלך פה מחכה לך. תחזור מהר, תעשו ילד, חתונה, ילדים. חד השיקורה. וזהו, כיף, המון כיף ושמחת חיים. אוהבים אותך, נשיקה. אביב, נשיקה לאלירן. ביי ביי. כל שנה יש יום הולדת, בואו ונרקוד עד שנתעייף אולי, לא חשוב הגיל. אקשן. אלילן, חיים שלי, מזל טוב, שיהיה עד 120, אני מקווה שאתה נהנה ואתה עושה חיים ואתה רואה מלא מקומות יפים. תחזור כבר, נופר פה משגעת אותי, יושבת לי ככה על הגרון, קודחת לי את החיים, תחזור, אנחנו מתגעגעים אליך. שיום הולדת הכי שמח בעולם, ואני מקווה שאתה שומר על עצמך ונהנה מכל רגע. מזל טוב. יש יום הולדת, בואו ונרקוד עד שנתעייף אולי, לא חשוב הגיל, בואו ונתחיל. אלירן, מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות ואושר וכושר ויושר ותושר וכושר ומה שאתה רוצה, הרבה יכולים לבבים ושתצליח בחיים ושתבלה ותהנה ושתעשו שלום, אמן. ואל תשכח את נופר. יאללה, אמא עכשיו תורך, מה זה זה? שמור את עצמך לנופר. עכשיו אמא. אלירן, מזל טוב, עד 120, הרבה אושר, תהנה, תגלה, תקרא את העולם, אל תחשוב על אף אחד, ותחזור בריא ושלם לנופר. אמן. אהבה, חמתך יקרה. חשוב הגיל, בואו ונתחיל, רק לחגוג עד 120. אקשן. יופי עבר! לירנוש, מלא מזל טוב. שתהיה הכי מאושר בעולם, ואני בטוחה שאתה מאושר כי יש לך את נופר, וזה לא כי הולכת להרביץ לי אחר כך או משהו. שיהיה לך מלא מזל טוב, עד 120, מלא בריאות, אושר, הצלחה. בעזרת השם שכל דבר שתעשה עם כוונות טובות ולמטרות טובות, ואמן שזה גם יצליח. אני קצת צונאת אותך עכשיו כי אני חזרתי מהמכללה ואתה מטייל לך עכשיו בטרקים ורואה קוסיות וזה. לא, בחורות שם בלי שיניים וזה. קיצר שלך מלא מזל טוב, ואנחנו מתגעגעים ותחזור כבר ונחגוג לך פה כולם. נעשה חיים ושיהיה מלא מזל טוב. מזל טוב אינשאללה, איזה כיף שכל שנה יש יום הולדת.
מזל טוב, אלירן, שיהיה לך עד 120. מקווים שאתה עושה חיים, שאתה נהנה. אתה יכול לענות בהרבה דרכים. כן, לא מתכוון למשהו ספציפי, אבל אתה יכול גם לטייל, אתה יכול גם דברים אחרים. אז קיצר, תעשה חיים, נופעה פה מחכה לך, משגעת אותנו, אתה רק מצלם את האנשים כל היום. קח אותה כבר, קח אותה. קח, תחזור, שהיא כבר תלך איתך. יאללה. זהו? מזל טוב. ביי. געגעים. תהיה בקשר, אחי. כל השכונה ננה בקצב, תגידי. הוא חודר אל הנשמה. זו המנגינה ננה שמוחקת את העצב יום שנולד. פליי. אלירני, מזל טוב. תזכה להמון אושר, בריאות, בשמחה, באהבה. לא תמצא את הברזילאית, בוליביאנית חדשה. שקט. את הברכה שלי. כבר עליך, באמת, המון מזל טוב. אנחנו ממליצים לך, אנחנו רוצים שתחזור. וחדש לך חופרת לי ב-12 לילה ביי ענבל. ביי כפה. נתחיל רק לחגוג עד 120. איזה כיף שכל שנה יש יום הולדת. אתה רוצה להגיד לו מזל טוב. אל תתערבי, זו ברכה שלי. יש עוד מעט יום הולדת, אתה בחוץ לארץ, תעשה את הכיף, תהנה לך, תבלה, תנשום, והכי חשוב, מזל טוב, יאח, ותירשם למכינה. איזה כיף שכל שנה יש יום הולדת, בואו ונרקוד עד שניתן. אילן, מזל טוב, יום הולדת שלך שיהיה לך שמח, עד 120, חיים טובים, ותהנה שמה. בעזרת השם שאתה תחזור, מתחילים לחתונה. עם מי? עם בוביקה. עם נופרי שלנו. אנחנו אוהבים אתכם. שתצליחו בחיים. שיהיה רק טוב. לכולכם. אלי בוביקה פשוט עושקת אותנו. תראה באיזה מצבים יוצא אותנו, רק בשביל שתצא לך ברכה. שיהיה לך מזל טוב. עד 120, שתהנה בבוליביה כרגע, שאתה נמצא בה, כמו שנהנית בברזיל, בארגנטינה ובצ'ילה. שתעשה רק מה שטוב לך. שלא תעשה מבחנים בזמן הקרוב. ואיזה כיף לך שיש לך בובי. סוף. סוף? טוב, לירן, תאחל לך המון המון מזל טוב ועד 120. וכל מה שאתה מאחל לעצמך, אני מאחל לעצמך. כמובן, בריאות, הכי חשוב, אושר, הצלחה, שכל המשאלות שלך תשבו לטובה. וכל מה שאתה מאחל לעצמך, אני מאחל לעצמך. אתה יודע שאתה כמו גדול בשבילי. וגם חוץ מזה 23 זה כבר זה כיף. אתה לא יכול להמשיך ללכת ולטייל, כי יש פה אנשים שנמצאים תחת ערימות של ספרים, מדפים, וגם עובדים, ואתה שם בטאווה שלך להמשיך לטייל. גם, חוץ מזה, תשמור על עצמך, כי זה הכי חשוב, תמשיך לראות את החיים. ויאללה, קדימה, קדימה, לארץ. אביב, תגיד מזל טוב. יפה. מזל טוב, תהנה לך בחו"ל, לא פספסת את הבר מצווה שלי, רק שתדע. אבל בסדר, אני סולח לך. מזל טוב. תעשה שלום. שלום.
שיחיו, שהשנים יעברו בכיף ושמחה ובאושר. Happy birthday. שתיים שתיים כף ממך, יום הולדת לעיניים, מחייכות הן בשמחה. Feliz aniversario! Parabéns! יום הולדת לשפתיים, ששולחות עוד נשיקה. יום הולדת טוב, די, בוא נתחיל. חיים, חולה עליך. שיהיה לך מלא מלא מזל טוב ליום הולדתך 23. אושר, אושר, בריאות, הצלחה, סגסוג, זוגיות טובה, כמובן. שתצליח בכל דרך שתבחר. אני מתגעגעת אליך מלא מלא מלא. כבר 3 חודשים שאני משתגעת פה בלעדיך. ותחזור כבר הביתה. וזהו, אני חולה לך ואני מאחלת לך את כל מה שאני מאחלת לעצמי ביותר, ושיהיה לך את הכי טוב שיש בעולם. מזל טוב. לנחיריים לסנטר, יום הולדת לגרון, שאוהב לשיר ולזייף. למי יש יום הולדת? לי. היום למי יש יום הולדת? יום הולדת לגרון, יום הולדת יש לך כל אברי הגוף שלי משתתפים בחגיגה.